הודות לאינטרנט התפתחה תעשייה משגשגת של מסחר בעבודות אקדמיות מוכנות בכל תחום אקדמי. עבודות סוף סמסטר ניתן לרכוש ב-150 עד 300 שקלים. עבודות סמינריוניות עולות בין 450 ל-1800 שקלים לעבודה. סטודנטים רבים אינם קונים עבודות, אלא מעתיקים חלק נכבד מעבודותיהם ממקורות פתוחים באינטרנט, מחבריהם לכיתה או מעבודות של מכריהם במוסדות מקבילים. כך שבכל שנה מוגשות במוסדות אקדמיים אלפי עבודות שאינן מקוריות. לאקדמיה אין כיום פתרון מעשי לתופעה הזו. סטודנטים נוטים להתעלם מהקוד האתי. בדיקה ידנית של אלפי עבודות מול האינטרנט על ידי הסגל האקדמי אינו מעשי. הפתרון? מערכת דירוג מקוריות מסמכים. מערכת דירוג מקוריות משווה בין מטלות שמוגשות למרצים לבין עבודות קודמות שהוגשו באותו מוסד ובמוסדות אחרים, עבודות שנקנו מאתר סחר ברשת, קטעים מעבודות שהועתקו מהאינטרנט במלואם או קטעים מועתקים שעברו שינויי עריכה. דירוג המקוריות מבוסס על אלגוריתמים שפותחו במיוחד עבור השפה העברית. המערכת מכילה מאגר מידע של אלפי עבודות ממקורות שונים. המאגר מתחדש בכל יום בו עושים שימוש במערכת. תהליך העבודה עם המערכת. הסטודנט מעלה את עבודתו לבדיקה. העלאת העבודה לבדיקה יכולה להתבצע דרך מערכת לימודית כגון מודל או כל תוכנה מקבילה, או דרך אתר האינטרנט של קבוצת דירוג מקוריות. מנגנון דירוג המקוריות משווה את העבודה מול מאגר העבודות ומול האינטרנט, מחשב ציון מקוריות ומייצר דוח מפורט למרצה. דוח המקוריות נשלח למרצה לצורך בחינת החלקים המועתקים או המשוכתבים. הדוח מציין מקורות העתקה והמרצה יכול לצפות בהם. בחלק העליון של הדוח פרטי העבודה שהוגשה לבדיקה. בגוף הדוח מצד ימין מופיעה העבודה שנבדקה. חלקים שחשודים כמועתקים מסומנים בצבע ובמספר. בגוף הדוח מצד שמאל מופיעים קטעי המקור מסופרים אף הם בהתאם לספרור שבצד ימין. פרטים נוספים ניתן למצוא באתר האינטרנט של קבוצת דירוג מקוריות.